מה דעתכם על תוכנית שמטרתה לחשוף ילדים המצטיינים במקצועות המדעיים לפיסול, תיאטרון ומוזיקה? יצאנו לבדוק. מה הפרויקט הזה תרם לך באופן אישי? זה נתן לי מידע על דברים שאם לא הייתי הולך לזה, כנראה שאף פעם לא הייתי יודע אותם. וזה כאילו, אם אני אמשיך לאן שאני הולך, אז כנראה אני גם לא אראה אותם שוב, אז זה די תורם ונחמד. להגיע לאוניברסיטה בגיל כל כך צעיר, זה מרגש, מלחיץ. אתה קצת מלחיץ, אבל אחרי כאילו כמה שבועות אתה מרגיש כמו בבית. זה ייתן לתלמידי חיפה, לעיר חיפה ולתושבים שלה, בשנים הבאות, תוספת מאוד מאוד נכבדה לפיתוח מדענים חדשניים ויצירתיים. למדנו פיסול, ציור, באיזה זווית כדי לצייר, מה ואיך. אני רוצה להיות יותר יצירתי ומפתח את הדימוי שלך למקום אחר. זה נותן לך את האפשרות להתבטא בכל אחד במשהו טוב. משהו בחשיבה שלהם, ביצירתיות, בחדשנות של להסתכל על דברים מזווית אחרת, אני חושבת שתיאטרון מאוד יכול לאפשר להם את זה, כי יש כאן גם עבודה פיזית, גם עבודה מנטלית, גם עבודת חשיבה, גם עבודה של דמיון. גם אם אתה מתמטי נורא בהכל, אתה צריך גם את החלק הריאלי שלך, את החלק של האומנות, כי אתה לא יכול כל הזמן מתמטיקה ופיזיקה וביולוגיה, אתה צריך גם קצת ללכת לדברים אומנים. מי שלומד פיזיקה צריך לדעת אחר כך ליישם את זה ולהמציא סטארט-אפים חדשים וכל מיני דברים כאלה, ואז צריך מאוד להשתמש ביצירתיות שלך. אנחנו רוצים לעודד את התלמידים שלנו, גם אם הם בוחרים ללמוד מקצועות מדעיים, ואנחנו מכוונים אותם ללמוד מקצועות מדעיים, מתמטיקה, פיזיקה, כימיה, ביולוגיה, אנחנו גם רוצים אנשים עם שעה רוח, אנחנו רוצים אנשי רוח, אנחנו רוצים גם שיחשפו למקצועות הומניים. אנחנו חושבים שהם יהיו אנשים טובים יותר וגם יהיו יצירתיים יותר, שהדמיון שלהם יהיה רחב יותר, וכתוצאה מכך אולי יהיו גם בעתיד מדענים טובים יותר, חדשניים יותר, יצירתיים יותר. זה ככה רעיון שעומד מאחורי הפרויקט הזה של מצוינות במדעים ואומנויות.